שלום, אני אלמד את הריקוד לילה יווני. לריקוד יש ארבע חלקים. אנחנו מתחילים, את החלק הראשון הוא חלק ממש קצר, ידיים על הכתפיים. אנחנו עושים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ובפנים למרכז אנחנו עושים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. זה החלק הראשון. החלק השני אנחנו מתחילים לצד ימין, על קו המעגל, פתיחה אחורה, משקל, משקל, ושתי צעדים אחורה, שמאל, ימין. עם כתף שמאל אנחנו עושים לכיוון כמו שאפשר לעשות, לעשות סיבוב. 1, 2, 3, 4, 4 צעדים, חוזרים למקום. אותו דבר אנחנו עושים עכשיו לצד שמאל. פתח, אחורה, משקל, משקל, שתי צעדים, ולצד ימין, 1, 2, 3, 4, 4 צעדים, חוזרים למקום. חלק שלישי, אנחנו מתחילים גם לקו המעגל, פתח מאחור, פתח, ועל רגל ימין אנחנו עושים סיבוב, וממשיכים אותו דבר עם רגל שמאל. פתח מאחור, פתח ימין למעלה, ועושים צעדה תימני פעמיים. תימני, ימין, צעדה תימנית שמאל, ואז אנחנו נכנסים בפנים למרכז, שלוש צעדים, רגל שמאל למעלה, ואני חוזר עם רגל שמאל, ארבע צעדים אחורה. עכשיו אנחנו נתחיל, נלמד לכם את החלק הרביעי. חלק רביעי, ידיים פה, אנחנו עושים אחד אחורה, אחד קדימה, משקל, משקל, קפיצה, סיכול. ואנחנו עושים סיבוב לצד ימין, סיבוב, סיבוב לצד שמאל, ועוד פעם, אחד מאחורה, אחד מקדימה, משקל, משקל, קפיצה, סיכול, ואנחנו מסיימים את הריקוד, הוא מתחיל מההתחלה. אנחנו רוקדים את הריקוד שלוש פעמים, פעם ראשונה יותר איטי, פעם שנייה ושלישי יותר מהיר, ובפעם השלישית בין החלק הראשון והשני יש לנו בונוס, שאני אלמד אותו עכשיו. עם רגל ימין, מעל הרגל שמאל, אנחנו עושים קפיצה וסיכול חילוף, קפיצה, ופה אני עושה סיבוב עם ברכיים למעלה, וסיימתי עם רגל ימין למעלה. ואז אני נכנס לפנים על המעגל, אני עושה 1, 2 וחילוף. 1, 2, חילוף. ויש פה נפילה עם הברכיים לצד שמאל, ימין ואחורה, 4 צעדים מההתחלה של הבונוס. סיכול חילוף. 1, 2, 3 ו-1, 2, 3 ופנימה. 1, 2. חילוף, חילוף, נפילות, ואחור, 1, 2, 3, 4. בפעם השלישית אנחנו לא רוקדים את החלק האחרון, ויש לנו פה את סיום הריקוד, שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, וסוף הריקוד.